יום השואה שצוין בתחילת השבוע הביא לאותו ריטואל שנתי מכעיס של הכאה על חטא מצד הממשלה והתקשורת על עוניים של כ-50 אלף ניצולים מתוך כ-200 אלף החיים בישראל. בתערוכה חדשה ניצולים 2014 שנפתחה השבוע ביפו מסורתת פרופיל הניצולים והדור השני בכ-100 פורטרטים. אמנם הממשלה החליטה להעניק לניצולים תרופות חינם ולהקציב להם מיליארד שקלים, אך מבחינתה מדובר בעוד כותרת. אז מה נשתנה יום השואה הזה? מה שהשתנה בשנה האחרונה זה ההבטחות. מילים מתפזרות לאוויר, שום דבר לא התבצע, שום דבר לא נעשה. הם כבר מבוגרים, הם כבר זקנים, הם לא יודעים מה הזכויות שלהם, אף אחד לא דואג לעשות את זה. סתם לדוגמה, אבי שהצטלם כאן לתערוכה הזו, לפני חודש עוד ראה, אני לא יכולה להביא אותו לתערוכה, הוא כבר לא רואה. וזה בדיוק, בדיוק, בדיוק המסר שצריך להודיע לכולם, לכל אלה שנותנים את הכסף. אם לא תיתנו עכשיו, לא יהיה למי. לפני שנה ממשלת גרמניה הודיעה שהיא מוסיפה, נוסף לכל הסכומים שהיא מעבירה, מיליארד יורו לארבע שנים לטובת הטיפול באותם ניצולי שואה שיש להם צרכים הולכים וגדלים. היום שר האוצר קורא להחלטת ממשלה להשתמש בסכום שמיועד מלכתחילה? ליד כל פורטרט בתערוכה מוצג משפט שנאמר מפיהם של הניצולים, משפט המשקף את תחושתו של כל אחד מהם לנוכח המצב. הם הורידו לנו חדר מיוחד את השערות. נשארנו ערומות וערומים כולם, וכאילו לא נחשבנו לבני אדם. בשנות ה-60, בתחילת הדרך, היה מובן שצריך לבנות את הבית גם לאותם ניצולי שואה שהגיעו. הם קיבלו את הכסף שלנו. אז בזמנו, עוד בזמן מלחמת השחרור, זה היה כסף שלנו, והם קנו מהכסף שלנו נשק. היו צריכים לתת לנו, אבל אנחנו ויתרנו. היום המדינה כבר לא כל כך זקוקה לכספים האלה. היום המדינה כבר עומדת על שלה. ניצולי השואה כבר לא כל כך יכולים לעבוד. לחלקם אין פנסיות, חלקם חולים. והמדינה ממשיכה להתנהל כמו שהיא התנהלה בעבר. על כל תוספת כזאת עושים רוח וצלצולים כשהכספים יושבים עשרות שנים בתוך משרדי האוצר. זה עוול של עשרות שנים, זה לא מהיום. כאמור, התערוכה מוצגת במרכז עמיעד ביפו, והיא תנהל בשבת בערב, 3 במאי.